ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, איתן זליגר, אהלן, ערב טוב. אהלן, אהלן. מה שלומך? לא רע, אתה יודע. קודם כל, זה שיש לך תוכנית, כי את החברים שלך זרקו היום. עוד לא זרקו. אופה, תכף נדבר על זה, חיים זיסוביץ', לשווה מגיש תקשורת, עיתונאי בכיר נקרא לך, אושייה, הרבה שנים, מה שלומך? אתה יכול להמשיך באותו כיוון. איש נהדר, איש טוב, גר בבית חרון, בקצה של המעלה, תיסעו, אל תקראו לזה 443, זה מעלה בית חורון, זה השם הכי יפה. מה שלומך, חיים? אני בסדר גמור. טוב, בוא נתחיל לשים ציוצים, כמובן נדבר על הסערה, אני לא יודע כמה אתכם זה מעניין, אני מקווה שכן, כי זה סיפור. אתמול בתאגיד מודיעים שקובלנץ בעצם אומר לקלמן ליבסקין ואראל סגל, היה נעים לכם, זה מצטרף לשורה של אנשי ימין, שבמקרה או לא במקרה קיבלו הודעות כאלה, והרשת אתמול סערה מאוד. אנחנו נדבר על זה, לא על הכל כנראה נסכים. לפחות חיים הזהיר אותי ככה. בואו נתחיל עם הציוץ הראשון. מוסי, קדימה. בבקשה, איתן. באמת? הורדתם את קלמן וסגל מהאוויר? באיזה הקשר? תוכנית טובה הייתה. טובה מאוד אפילו. לפעמים אני פשוט לא מבין מה עובר לאנשים בראש. באמת, אין שום סיבה לצד הזה. שום הסבר שיניח את הדעת. וסליחה, אבל בערוץ ציבורי שחי מכספי המיסים שלנו, הרייטינג לא מעניין. אם רייטינג הוא שיקול, אז צריך לסגור את כל התאגיד, כי במבחן הזה אין לו זכות קיום, חרפה גדולה, באמת גדולה. עכשיו, לא כולם מכירים את שי גולדן. שי גולדן הוא איש שמאל בהגדרתו, לא? נכון. אני לא מגדיר אותו, הוא נכון. מגדיר את עצמו כאיש שמאל, איש תרבות, המון המון שנים, ומה שהוא בעצם כותב פה... אבל הוא לשי גולדן יש הציעות הרבה פעמים הגונות, נכון. שהוא מסתכל על הכל, יש עוד כמה אנשי שמאל כאלה, צריך להגיד, צריך להגיד, ביושר לפחות עליי, אני בידידות נפלאה עם קלמן וסגל, אז נגיד את הדבר הזה לפני כן, ואחרי שאמרנו את הדבר הזה, אם היה התוכנית שהתאגיד סובל מבעיית טלוויזיה, הטלוויזיה לא מתרוממת בתאגיד כמו שהתרומם הרדיו, זה צריך להגיד את זה, כל מי שרואה את זה, המספרים שלו מאוד... לא, המספרים ברורים. המספרים שלו מאוד ברורים, זה לא קלמן וזה לא דוריה בשמונה בערב, לכולם סובלים מאותה הבעיה. ועדיין, אחרי שאמרנו את הדבר הזה, בכל מבחן אחר, חוץ ממבחן הרייטינג ותאגיד ציבורי, אנחנו משלמים לו 700 מיליון שקל בשנה, ככה אמרו לנו, אפילו יותר, שעשו את חוק התאגיד כדי שהם לא יצטרכו להיות ברייטינג, זאת אומרת שהמדד הוא לא רייטינג, כי 700 מיליון שקל בשנה. בכל מדד אחר, התוכנית הזאת הייתה שונה, ייחודית, ובולטת בגוף הציבורי. ואחרי שאמרנו את הדבר הזה... אחרי, אתה יש לך הרבה אחרי. לא, אבל דבר אחרון, אלדד קובלנץ בוחן תמיד את אנשי הימין ברמה מקצועית, ואת אנשי השמאל, ככה, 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 ככה. בגלל זה השתחררו משם אמילי אמרוסי, והגיע שלי יחימוביץ', אתה יודע, בני טייטלבום, נדמה לי. בני טייטלבום הלך לפני, עוד לפני... הוא הלך למורשת. למורשת. הוליכו, אני הבנתי שהוליכו אותו, אבל לא נדבקו. לא, הוליכו אותו. הוליכו אותו. עשו לו הפחתה, ושעמית סגל עזב מרצונו את הרדיו, החליף אותו איש השמאל, חיים לוינסון, שהוא גם איש עיתונות מצוין, רק איש שמאל, וכל פעם זה קורה, וכל פעם איזה פיחות זוחל, ואני חשבתי שאנחנו בשנת 2020, ולא בשנת 1980, כשחיים היה ממובילי רשת השידור, והיה אחד הקולות היחידים, חשבתי שאנחנו במצב אחר, אבל כנראה שאנחנו... היית דנתה לך משפט לפני שחיים יגיב על זה, אם היה שיקול של רייטינג, לא המודיעים שגאולה אבן תחליף אותם, כי הגיע הרייטינג של גאולה אבן, היא באמת אישה חביבה, וגם שדרנית טובה והכל, הרייטינג שלה, אני אגיד את זה בעדינות, לא יותר טוב, ולא הוכיח את עצמו עד היום, יותר טוב מאראל וקלמן. חיים, תגובתך על מה שאיתן אמר. אני חולק עליכם. קודם כל, אני מסכים עם שי גולדן, שאני גם אוהב אותו מאוד, מעריך מאוד את היושרה שלו, ואת אותו... מקובל עלינו. מאוד מאוד. אני גם מאוד מסכים איתו. תאגיד שידור איננו נבחן על פי רייטינג. יותר מזה, אנחנו משלמים 700-750 מיליון שקלים, אנחנו הציבור, דווקא כדי שאותו גוף שידור יתעלה מעל שיקולים של רייטינג, לא ינסה לצוד עוד ועוד צופים, אלא ישקול שיקולים אחרים, שיקולים של איכות, שיקולים של מתן ביטוי לפריפריה חברתית, לפריפריה גיאוגרפית, יש שיקולים אחרים שבשבילם אנחנו משלמים את המחיר הזה. ולכן, כאשר מנמקים את ההורדה של התוכנית של קלמן ושל אראל בנימוקים כאלה של רייטינג, ממש מקדים את המטרה. אבל אני גם לא מסכים עם מה שאתם עושים היום ומה שקרה היום ברשתות, שגוררים את כל הוויכוח הזה שוב לתחום הפוליטי, ימין ושמאל. האם מדירים את רגלי... יש לך הסבר אחר? יש לי הסבר אחר. בבקשה. ואני אומר לכם, אתם גורמים עוול. אנחנו גורמים עוול, חיים. כן, כן. אנחנו גורמים עוול.
בואנה, שמור את ההתמרמרות, אתה עוד תזדקק לה. אני לא ממומר בכלל, תאמין, אני מבסוט. תקשיב. נו. יש בוודאי, קודם כל, העידן הזה שבו הימין היה מקופח, והימין לא בא לידי ביטוי, והתוכנית היחידה ומורידים, העידן הזה חלף עבר. נגיד. היום בתקשורת הישראלית... דבר איתי על התאגיד, חיים, התקשורת זה מושג גדול. האם בתאגיד יש אפליה בתאגיד? אז אני אומר לך עוד משהו. העניין הוא לא... כל מחלוקת, לא כל ויכוח הוא על פי קווים של שמאל וימין. אבל זה הרקע. תקשיב, אבל לא. אבל קלמן וארז זה תוכנית לא. הימין היחידה. חיים, באמת. שותך. תגידו, אתם נותנים כאן גם לאורחים שלכם להשיב. אתה מגיש שלא נותנים לדבר? מה? אני מאמין המגישים האלה שנתנו, לאחר שהציגו את השאלה, נתנו למרויה להגיד. חיים זיזוביץ', בבקשה. יפה, תודה רבה לך. בבקשה. כאשר אנחנו גוררים כל מחלוקת, כל דיון, כל נושא אל השדה הפוליטי, אנחנו מחטיאים את המטרה. למה? כי יש למשל, אני חושב שהתאגיד הוא מוטה לחלוטין מבחינת תרבותית. הוא לא נותן ביטוי לחלקים נרחבים בתרבות הישראלית, בחברה הישראלית. אתם רוצים דוגמה? זה הפריפריה, רק רגע. חיים, יש לנו עוד יוצאים ואיתי אין לך עוד הזדמנות להגיב. הדבר הראשון שקרה, אשתי זירה אותי, שאתה לא תן לדבר. אמרתי לה, לא, רפה. אתה לא מרצה פה, זה רעיון טלוויזיה. נכון. נו. הדבר הראשון שעשה התאגיד, סגר את האולפנים בבאר שבע ובקריית שמונה. עכשיו, התוכנית של קלמן ושל הראל היא תוכנית אינטליגנטית, זוג אנשים, עיתונאים, יוצאים מהכלל. האם הורידו אותם משום שהם ימניים? כן. לדעתי לא. בוא, אז למה? אז מותר לי, מותר לי לחשוב. חיים, למה כן? אני שם חשיב בחפים ואני חולק עליך. וואו, אתה אמיץ מאוד. נכון. בוא נקרא את הציוד של קלמן ונמשיך, אל תדאג. יאללה, קדימה. חבר'ה, קלמן. גורמים בכירים ועיקרים בתאגיד. אתה שומע, חיים? החלטתם להוריד את התוכנית שלנו? זו זכותכם. רק עשו טובה ותפסיקו ללכלך עלינו. יפה. ולתדרך נגדנו בשיחות עם כתבים. זה לא מכבד אתכם, זה לא מכבד אותנו, זה לא מכבד את מקום העבודה שכולנו עובדים בו. קלמן, בניגוד לריקלין, שהשאלה, קלמן הוא איש רגוע. הוא מדליק אותי. היה מפריע למראיין. תקשיב, כן, אתה יודע, אמרת להשתכח שאתה גם תשתלט פה על כל השידור. נכון. קלמן הוא איש מתון, נקרא לו בסדר, הוא איש עדין, הוא רומז את זה פה, הוא אומר, חברים, הוא מדבר מאוד ברור. הוא לא מסכים איתך. אתה ראית בציוץ של קלמן טענה אחת שמדיחים אותו משום שהוא איש ימין? חיים. לא, אתה קראת? איתן, מה אתה אומר? תענה לו, אני לא יכול למבחן ההתממות הזה. אני חייב להגיד. איזה תמימות. רק להגיב על הדברים שלך. אין עניין של שמאל וימין, למשל באומנות, אתה לא חייב להגיד שמאל וימין, וגם בגיאוגרפיה. נכון. האמת שבגיאוגרפיה כן יש שמאל וימין, אבל נגיד בארכיאולוגיה. אבל מה לעשות בשידורי אקטואליה, שמאל וימין זה חלוקה הגיונית. ואם תאגיד רשת בית שמ-6 בבוקר עד 8 בערב, זה שעות הפריים טיים, יש לו גם ב-11 בלילה תוכנית לאיש הימין יעקב אייכלר, אבל עד 8 בערב משדרים רק, תקשיב, רק אנשי שמאל, חוץ מקלמן ליבסקינד עם עוד מישהו. איך אתה יכול להגן על זה? אז אי אפשר להגן על זה. איך אתה יכול להגן על זה? צלם, תצלם אותו, אתה פסס פה את החיוב. אתה יודעת מה זה מזכיר? כן, את זה, את זה תצלם. את תקריב שלו. כן, תקריב שלו. אגב, תצלם אותו בפרופיל לא יפה, וככה אנחנו נהיה יותר צודקים. חיים, אתה יודעת מה זה מזכיר? את התקופה שאתה היית ברשת השידור. זה בדיוק התקופה, שמו אחד, קלמן היום, הוא הנציג הימני ברשת השידור, הוא הנציג הימני ברדיו. וכשאני הייתי ברשת השידור, מה? שמו אחד עם כיפה? כן, כן, כן. וזהו? כן, לא הבנת. מספרים, אתה לא היית... אתה מבין, שנים שידרתי ולידעתי שאני... אתה היית, אתה יודע, אם לא היית טוב, היית אף. אבל תמיד הם שאמרו, מה אתם רוצים? יש דתיים, חיים וסביב. אני רוצה להספיק עוד נושא אחד, ותשימי את הציוץ החום. בסדר, נשמע את דעתכם, לא רק על זה. שימי לי, בבקשה, את זה, אם אפשר. או, בבקשה, איתן, אתה תאהב לקרוא את זה כמו שאני מכיר אותך. למה? אני... כי אתה לא מת על ימינה, קדימה. ימינה פשוט צריכים להתבייש בעצמם. גם משתפים פעולה עם יש עתיד כדי למנוע דיון חשוב ביותר שיזמתי על השתלטות הפלסטינית בשטחי סי, וגם משקרים כשאומרים שזה בגלל שהקואליציה לא מוכנה לקיים דיון על ביטול הצו לעצירת מסכות מחבלים. דיון שגם אותו יזמתי וביקשתי. מה קורה לכם? טוב, שלום הקרי מתייחס לעניין של ימינה היום רצתה לקיים דיון בנושא מסוים, אפילו שכחתי מה, הם הגישו 750 הסתייגויות. אוקיי, וזה בגלל ההסתייגויות האלה נדחה הדיון על החלת הריבונות בשטחי C.
אתה יודע מה? בוא נשאל אותך. מה אתה אומר על ההתנהגות של ימינה מול הליכוד? בוא נראה אותך, אתה מומחה, קלטתי שאתה... אתה יודע מה? קודם כל, אין לי מה לומר בנושא הזה, משום שאני לא מבין בו כלום, אבל אני אעשה עוד דבר. תעשה מה שאני עושה. אני אתארטל כאן פוליטית, פוליטית, באולפן, ואני אומר לכם שאני אינני איש ימין. אז עכשיו, כשאתה מתאושש, אני אנצל את השירות הזאת שלך, כאשר אתה מתאושש מן החרבימה. חיים, זה מסביר את העמדה שלך מההתחלה. לא! כן, תודה רבה. אני מבקש להוציא עכשיו פוש, חיים זיסוביץ', נקודותיים. א', אני לא מפלים את קלמן והראל, ב', אני לא איש ימין. כן, אמרתי שכן. על איזה רקע מפלים אותם? מפלים אותם על רקע ברג'אי, על רקע תרבותי. תודה רבה. כן, זה בוודאי שכן. מדיחים את מי שהדיח אותם אתמול, בלי להתייעץ בחברי מועצת התאגיד, יושב ראש התאגיד, מנכ״ל התאגיד. כן. כאשר הוא ניצל את השעות הזאת, כאשר חברי, מועצה אחת יוצאת, מועצה שנייה נכנסת. ואגב, חברי המועצה באמת מחו על כך, אלה ש, שיצאו. הוא עשה כאן מעשה של אפליה ברנג'אית, כן, כיפוח ברנג'אי. הוא לוקח אנשים שהם כרוחו, כתבניתו, בצלמו התרבותי. חיים, היינו צריכים רבע שעה כדי שאתה להוציא את זה ממך. כן, אבל אף דווקא ימין ושמאל, זה ברנג'ה ולא ברנג'ה. התרבותי שאתה קורא לו תרבותי, אני קורא לו פוליטי, כי בסוף השבט הוא יותר משמעותי. והשבט של קלמן וסגל הוא לא השבט של קובלנץ. זה לא משנה אם הם תומכים בנתניהו או תומכים בכחול לבן. זה שהם לא, שלא באותו שבט, אני מסכים איתך. ובגלל זה הם הודחו. הם לא מגיעים מאותו עולם תרבותי, הם לא מגיעים אותו רקע, הם לא דוברים, אתה יודע מה? הרבה פעמים הם גם לא דוברים אותה שפה. תחומי ההתעניינות שלהם אינם אותם תחומי התעניינות והכל. אפשר למתוח ביקורת, אגב, ולכן אמרתי, א', אל תשתמש בנימוק הכוזב הזה של רייטינג. דבר שני, אל תדריך, מה שאמר קלמן, הוא צודק. כאשר אתה רואה את כל ההדלפות היום, את כל מיני הכתבים איתם. אה, זה ההנהלה שהייתה אצלכם פשוט מועתקת. זה לא הזאת? לא, ההנהלה בתקופות, גם תדרכו נגד עובדים. לא, היו לנו בעיות עם ההנהלות שלנו ברשות השידור. מה שקרה כאשר סגרו את רשות השידור, זה פשע תעסוקתי החמור ביותר בתולדות. חבר'ה, אנחנו יכולים לשחק את זה עוד שעה, תגיד לי אשתך, שבסך הכל דיברת. לא דיברת? כן, בהפסקות, בינך... רגע, רגע, בפעם הבאה, קח את זה, תנאם לנו פשוט. רק משפט אחד לגבי ימינה. נו. אני אגיד לך רק משפט אחד. יש אנשים שמתבלבלים, אני חושב שאני, אתה יודע, לא תומך ימינה ברמה הפוליטית. נכון. אבל יש אנשים שמתבלבלים, אופוזיציה זה אופוזיציה ואופוזיציה, והם עושים כרגע תרגילים, אופוזיציה... גם כשזה נגד מה שהם מאמינים בהם? לפעמים גם נגד, ואני אתן סיום לשבח, נפתלי בנט מתגלה כיושב ראש אופוזיציה מעולה. יושב-ראש האופוזיציה? לא, הוא לא יושב-ראש האופוזיציה, אבל הוא יושב-ראש האופוזיציה האמיתי בישראל. ולמה זה מעולה? כי פעם ראשונה שהוא מבקר את הממשלה, האמת היא מחוץ לממשלה. כל פעם הוא ביקר את הממשלה מתוך הממשלה, וזה היה מכוער. היום הוא עושה את זה כמו שצריך. גיל ברינגר מחכה לנו, חברים. חיים זיסוביץ'. אתה רוצה להודות לי בחום. מה? אתה רוצה, כן. האמת, בקורח, אחרי שחסמת שאתה שמאלני, אני לא יודע מה יקרה. אנחנו נמשיך לארח אותך בשמחה. רק בריאות, אתה תותח, כל הכבוד, היה מעניין. תודה רבה. חברים, אנחנו צריכים להתפרנס גם, פרסומות. כן, גיל ברינגר, מה שאלו אותך, מי זה איתן? כן. איתן זליגר, הוא חבר בקבוצת הפטריוטים, מה אני אספר לך? הוא חבר בקבוצה שלנו, הכינוי שלו... אתה יודע מה אני אשאל אותך? אבא שלי רואה את זה עכשיו, אז זה בזהירות, אבל לא, בכיף. לא, זה במחמאה, אפשר להגיד? הכינוי שלו זה הקריש. עכשיו תבין מזה מה שאתה רוצה לקראת האייטם הזה, אני מצא לך לחשוב. איתן היה אחד האנשים הראשונים שפגשתי בסוף 2009, כשנכנסתי לכנסת, הוא הסביר לי מה קורה שם, מה אני אוהב ומה אני פחות אוהב. טוב, אם ניכנס למשפחתו, אני אכנס לזה שאבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מחנך של אבא שלך. נכון. זה אמיתי. והדוד שלך היה מחנך שלי? חברים, משפחת ריקלי זה משפחה של חינוך. אתם רואים כמה אני מחונך. סק של ניגודי עניינים. טוב, חברים, בואו נתחיל. ניגודי עניינים. אין לי כוח, מספיק... טוב, אני לא אפתח את זה פה. בואו נעזוב את זה. תשמע, אתה פרסמת מאמר, קודם כל, אני אוהב לקרוא את המאמרים שלך בגלובס. תודה. ששת המאמרים שלך מצוינים. אוקיי, אתה מנומק, וגם כשניסו להרוג אותך אז עם הלכת הפרופים, אתה עשית להם בית ספר, וזו האמת. ככה אני חושב. עכשיו, לעצם העניין. אתה כתבת על העניין של מתן פסקי דין בתאריכים שהם לא מקרים, נקרא להם. נכון. תסביר למה אתה מתכוון. אז הדוגמה שנתתי בטור האחרון כמובן הייתה בשבוע שנפסל בו חוק ההסדרה, ואם אתה בוחן את שלושת, ארבעת, ששת השבועות האחרונים, אתה רואה שפסקי דין שהמתינו 3 ו-4 שנים, ניתן כמה דוגמאות, חוק הפיקדון, שחיכה כמה שנים טובות, הפסילה של התקנות של מירי רגב לגבי תקצוב מוסדות תרבות ביהודה ושומרון, וחוק ההסדרה, כולם
חוקים ותקנות שחיכו 3 ו-4 שנים, ומשהו קורה בחודש, חודש פלוס האחרונים, שכולם מקבלים החלטות ברגע שניסן קורן נכנס להיות שר משפטים, והממשלה הפכה להיות... למה זה משנה? מה זה נותן שניסן קורן? מכיוון שלאורך כל התקופה שקדמה לזה, היה איזשהו חשש של פסקת התגברות, אולי קמפיין נגד בתי המשפט, וכולי וכולי. אגב, מיכאל ספרד אמר את זה לדעתי שלשום, גם כן הסכים בעצם עם התזה הזו. היה חשש שהכנסת עלולה להגיב, אגב, באופן הכי לגיטימי שיכול להיות בתוך המשחק הפוליטי, ולכן תיארתי בטור איזושהי שמועה שמסתובבת, וכתבתי מבוססת דייה, ואני עדיין, למרות תגובת בתי המשפט, אני עומד מאחורי דבריי, מבוססת דייה, והמבין יבין, שזה לא מקרה הדבר הזה. אתה רומז שבית המשפט שלנו הוא פוליטי? אני רומז... אני עמום מזה, אני חייב להגיד לך. אני רומז... איתן, אתה עמום גם אגב? אני... רק תן לנו לעשות את הדרמה. אנחנו בונים פה דרמה, גיל. איתן, האם אתה עמום מזה? אני עמום שזה עובר מקולות השוק שלך ושלי על בית המשפט, שזה עובר לאקדמיה, אתה יודע. כן, גיל הוא בסוף האקדמיה. גיל הוא מנומק בניגוד אליך וקצת אליי. סליחה. גיל אומר... קצת אליך? מה, אתה טוען שאתה מנומק? לא יאמן. אז תראה, כן. האמת שזה, בואו שנייה רגע נסתכל על זה באיזשהו זום אאוט, כי דוברות בתי המשפט התייחסה לתור שלי ואמרה שמדובר בתיאוריה מופרכת, ופסק הדין בעניין ההסדרה... מי כתב את התגובה הזאת? אני רוצה, אסתר חיות יושבת וכותבת? איפשהו בין השופטת הנשיאת העליון אסתר חיות, ליגאל מרזל מנהל בתי המשפט, איפשהו בין שניהם, יצאה התגובה הזאת, תגובה אגב... סליחה שאני רוצה אותך, קודם כל זו תגובה היסטרית וחצופה, נותן ציונים לאיילה חסון, ואומר שהיא לא עומדת בסטנדרטים עיתונאיים. אנחנו בדיון עם גיל ברינגר. אבל מה אתה מתפלא שמישהו אחר במערכת המשפט נותן ציונים לגיל ברינגר? אבל בואו ניתן לכם כמה דוגמאות קלות, ואני חושב שקשה מאוד להתייחס לתגובת בתי המשפט בצורה רצינית, כשהיא אומרת שכל פסק דין מתפרסם בעת סיום מלאכת הכתיבה שלו. כל שופט שפורש מבית המשפט העליון, כמו אליהו הנביא, עולה במרכבת אש השמיימה, עולה בסערה השמיימה, הוא לא עולה במקרה. כששופט בבית המשפט העליון פורש, שוחטים כבש בבית המשפט. איזה כבש? פעם הכבש הזה זה חוק של הכנסת. שופטים אוהבים, הם מתכבדים בפרישה במקביל לזה שהם פוסלים איזשהו חוק. לפעמים פוסלים איזושהי הרשאה של בית המשפט. עושים משהו מיוחד. אתן לך דוגמה מ-2018. ב-2018 השופט בבית המשפט העליון, אורי שוהם, לפני שנתיים, פורש מכס השיפוט. מודיעים שבוע או שבועיים לפני שהוא פורש, הוא הולך לפרוש בפסק דין בעניין חייבה טוב, אדם שהורשע ברצח. כעבור שבוע שבועיים, ביום הפרישה שלו, כשהוא מפרסם את פסק הדין, מה מסתבר? שהוא החליט לזכות בן אדם שיושב בכלא כבר כמה שנים על רצח שמסתבר שהוא לא ביצע. והוא המתין? והוא ממתין לזה שבוע שבועיים. זאת אומרת, בן אדם יושב בכלא שבוע שבועיים. זה לא יאמן. כמובן, רק רגע, כמובן תגובת בתי המשפט הייתה, כשפרסמנו שהוא הולך לפרוש בפסק דין חייבה טוב, לא ידענו אם זה יהיה זיכוי או הרשעה. חשבנו אולי זה יהיה אחד מאותם 99.9% מהמקרים. הסתבר שזה... תן לנו עוד מקרה. פסק דין המזרחי, כן? המהפכה החוקתית של ברק. המהפכה החוקתית. מתי הוא מפורסם? בשעה שמדינת ישראל מתאבלת על מותו, הרצחו, של יצחק רבין, זכרו לברכה, 3 ימים אחרי שרבין נרצח לידי גל אמיר, מתפרסם פסק דין המזרחי. מי בכלל היה לו קשב לעניין הזה? האירוע הזה מתפרסם באחד העמודים המתקדמים, לא בכותרת של העיתון. תדמיין לך היום את הדבר הזה, תסתכל מה חוק ההסדרה תפס בימים האחרונים, ופסק דין המזרחי, היסודות של המהפכה החוקתית, איפשהו שם בעמוד 3. למה זה המזרחי? זה היה על בנק המזרח, זה היה חוק גל של הלוואות. אבל האם אתה ממליץ שיש סטנדרט קבוע? זאת אומרת, פסק דין חייב להתפרסם אחרי איקס חודשים. לצערן. איך זה אמור לעבוד לפי השיטה שאתה מאמין בה? אז בוא נראה, נגיד בארצות הברית, נוהגים לעשות סוג של ניקוי שולחן בסוף שנה. מגיע סוף שנה, מנקים שולחן. בישראל זה בדיוק העניין. בית המשפט משתמש בזמן כסוג של משאב אסטרטגי, כמו איזה ג'גלונר כזה. זאת אומרת, הוא לא מנקה לפני פגרה. לא, יש לו כל הזמן הרבה כדורים באוויר, כל הזמן הוא מרים את הכדורים באוויר. והוא ברצותו... ומחליט מתי לא... גיל ברינגר, כמה הימין ושלטון הימין פרייר, מ-0 עד בנימין נתניהו? התשובה היא בנימין נתניהו, כמובן. בנימין נתניהו מלא? בוודאי, מה זאת אומרת? זה בדרך כלל, אני מבין... לא, הוא יגיד לך כך לא... אני מבין שאנחנו החלפנו תפקידים. אתה שמעת אגב... אני שואל ברצינות, למה אין שינויים? אתה שמעת את התגובה של נתניהו לחוק ההסדרה? לפסילת חוק ההסדרה? לא, האמת שלא. אני עדיין לא שמעתי. אז כמה הימין פרייר? איך אתה מסביר את זה שהוא לא יגיד באמת? יכול להיות שהפקס בלשכת ראש הממשלה התקלקל. אולי היונה דואר לא אחלה. רגע, אתם רוצים, הוא אמר כך, לא, הוא אמר לי 61. אבל למה הוא לא מגיב על פסילת חוק ההסדרה? שימון, גיל... עזוב איתוי פוליטי, למה הוא לא מגיב? אבל חשוב להגיד שגיל נולן לך את זה לא כפרשן משפטי. הוא היה שם בחדרים עם הילד שקד. זאת אומרת, שהוא אומר, מ-0 עד בנימין נתניהו, הוא אומר שמשרד המשפטים עד לפני שנתיים ראה בנימין נתניהו זה ש
עוצר את המהפכה של שקד, של שקד. אני חושב שבית המשפט, וזה מתקשר לטור שלי כמובן, ידע בשנים האחרונות לא להוציא את פסקי הדין האלה, וזה היה גם בתקופת שקד, וצריך להגיד, גם בתקופת... הוא חזר לבית המשפט. גם בתקופת אמיר אוחנה. גיל ברינגר, גלובס, תודה רבה לך, השכלת אותנו. בבקשה. אנחנו נאלץ לצאת לפרסומות, אל תלכו לשום מקום. טוב, עכשיו אנחנו נמצאים עם בועז שבו, כן? הוא תושב קדומים, שקל בפיגוע באיתמר בשנת 2002 את אשתו, רחל ושלושת ילדיו. כן. ערב טוב לך. ערב טוב. קודם כל, אתה יודע, אני לא יודע איך להתייחס לכזה דבר מה להגיד. עמד לך לפני שעלינו להעביר. מה אומרים על כזה דבר? אין מה להגיד. אין מה להגיד. אין מה להגיד, אבל אם זה קשור משהו, אז קודם כל מהלב, תנחומנו, גם אם זה באיחור, באיחור, באיחור. מדבר שגם היית בבית שלי בכלל. במחמש, באת ותקנת אצלי גז. טוב, אתה רואה, יש... אוקיי, צירופי מקרים. תשמע, אנחנו מביאים אותך כי אנחנו רוצים לשמוע את העמדה שלך. אתה גר היום בקדומים. נכון. ואתה... מעניין אותנו לשמוע את הדעה שלך לגבי התוכנית המאה והחלת הריבונות ביהודה ושומרון. מה אתה חושב? תראה, יש שם בעיה רצינית, כי א', אם יהיה פירוק של יישובים קטנים, בואו נתחיל מהנקודה הזאת, לטובת מה שהחלת ריבונות לאזורים גדולים יותר, והשאר, אני שואל שאלה. אשתי ושלושת הילדים שלי קבורים שם. איפה נשמע דבר כזה? איפה הם קבורים בדיוק? באיתמר. באיתמר. כן. עכשיו, תיקח בנקודת הנחה שיגידו זה לא יהיה אזור מובלעת אחת, אלא יוציא אותם כי הם קטנים. ייתכן מצב כזה גם שיש דרישה של הפלסטינאים. למעט זה שהז וחלילה ש... כשאנחנו נמשיך לתת להם עוד תוספות של אדמות או אזורים באזורי בנייה של יישובים ישראלים, יהודים, בשומרון, אני לא קורא לזה התנחלויות, כי התנחלויות זה גם תל אביב והכל. ברור. אבל לבוא ולהגיד, ניתן להם מפה עד פה, אז חווארה תהיה פלסטינית לגמרי, והם יהיו צמודים אלינו, רגע, ויגידו להם, אוקיי, תזוזו אתם. מי יקים את... מי יעיז בכלל להוציא את אשתי והילדים מהבית קבעות להעביר אותם? איפה נשמע היגיון? זה דו לנסוע שם, כן. קודם כל, הייתי רוצה להגיד שאין סיכוי שזה יקרה, אבל לצערנו זה קרה... אבל עובדה זה קרה בשתי מקומות. נכון, נכון. קרה בגוש קטיף, אז אני לא יכול להגיד את זה בוודאות. אבל האם אתה לא רואה פה את השינוי מגמה? עד לפני שנתיים היינו כחולמים לחשוב שחלק ממדינות העולם יסכימו שחלק מיהודה ושומרון יהיה תחת ריבונות הישראלית. היינו כחולמים, זה לא היה בזה. עכשיו יש איזה שינוי מגמה. שינוי מגמה, האם זה לא צריך לתפוס את, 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 את זה בידיים, וכל מתיישב, אני שומע שבלשכת נתניהו, המומים, בהלם, איך ראשי המתיישבים, לא אתה, אנחנו באנו, כן, אנחנו עכשיו את הכל, בעצם הורסים את תוכנית, את, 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 את תוכנית הריבונות, פשוט הורסים את, את העניין הזה, אתה לא מפחד שהמחאה או ההתנגדות פשוט תהרוס את הדבר הזה? קודם כל, להגיד, הריבונות, אוקיי, אין בעיה, תחילו את הריבונות, אני אשמח, זה כמו ברמת הגולן. אממה, שזה יהיה כמו שזה קיים עכשיו, מבחינת הקרקעות, מבחינת הכל. הרי מה ההתנגדות שלהם היא כדי שלא יהיה אזורים של מדינה פלסטינית בכלל? שלא יקום דבר כזה. אם תיקח בנקודת הנחה שתגיד, אוקיי, לא יקום מדינה פלסטינית, אבל כן, יהיה החלת ריבונות, אין בעיה. תגיד, מה אתה שומע שאתה מסתובב בקדומים? אתה מדבר עם חברים שלך, עם אנשים, אנשים בשטח, מה הם אומרים? הם בעד התוכנית, נגד? יש חלקם שבעד, יש שהם בנגד. יש חושבים שזו הזדמנות שלנו, כמו שאומרים, הזדמנות פז, ששנים רבות לא... אנשים המתינו לזה, ופתאום, כמו שאתה אומר, יש כאלה שמתנגדים. אבל מה התמורה שאנחנו משלמים תמורת הדבר הזה? תגיד לי, מה כתוב לך על היד? הרבה דברים. זה אשתי ושלושת הילדים שנרצחו. אוקיי. ופה נשבע, זה בספרדית, אוהב אתכם לעד, נשבע לאהוב אתכם לעד. כאילו, הלב כואב ומדמם, נשבע לאהוב אתכם לעד. מחרת את זה על הגוף שלך. כן. תראה, ואני אומר לך עוד נקודה, חוץ מזה, עוד שבוע הבא, אני פשוט, זה משהו שלא כל כך קשור וכן קשור. פלסטיני תובע אותי בימים אלו, כבר הרבה זמן, ולקחתי עורך דין, ברק מרזן, עורך דין פרטי, אני משלם און תואפות, תובע אותי הנזיקין על הגנה בשנת 96, שיריתי בשכם, אז בזמנו היינו עוברים דרך שכם. כן. זה כמו שהיום תגיד, אם תחיל את הריבונות היום ותצטרך לעבור, ואיפה ההגנה העצמית היום אם מישהו יצטרך להגן על עצמו ולראות, החוק לא, החוק הוא נגדנו, הוא לא בעדינו. בועז, אנחנו הבנו את הנושא, הבנו את הנקודה שלך. אני רגע כניסתי לך. אבל לא, אבל אני חושב שנתניהו
חייב לכנס את עצמו, לא רק לשבת עם ראשי היישובים, ולא רק לשבת עם המתנגדים והתומכים וכל זה, לקחת איזו קבוצה של אנשים, שלא כולם יגידו לו רק כן, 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 גם לשמוע את הלא. קצת, שהוא בא לפגישות עם האמריקאים, שישמע גם את בועז. כן, אבל אני אומר עוד נקודה נוספת חשובה מאוד, איך ייתכן, כשאני מגיע לבית משפט, פלסטינאי יכול לתבוע אותי, אבל כשאני מגיע לבית משפט לתבוע את הרשות הפלסטינית, אומרים אני לא יכול. בועז שבו, תודה רבה לך, ושוב, המקום מנחם אותך. תודה רבה. שלא תדע צער עוד. תודה. תודה רבה, אנחנו נצא לפרסומות. חוזרים, חוזרים. היה פה דיון מאוד מעניין באולפן, חבל שלא שמעתם. במקרה הנושא היה אני, אז היה מרתק. ערב טוב לצביקה קליין. איך נציג אותך בעצם? המומחה, אני אציג. אני אגיד, אני אציג. האיש שאלה, בבקשה. המומחה בישראל ליהדות התפוצות. עכשיו, למה הוא המומחה? כי כולם משחקים אותם מומחים, אתה יודע, זה עולם כזה שכל אחד יודע הכל. הוא באמת יודע. אני אבוא לפה כל ערב, שמעון. מחמיאים לך, אתה רואה אופיר פינטו, סמנכ"ל המחקר והתכנון בשירות תעסוקה, ערב טוב לך. ערב טוב, נעים. המומחה וכולי וכולי, שלא נעליב אותך. תגיד לי, התפרסם היום דוח התעסוקה, נכון? נכון. מה מצבנו? בעצם אנחנו רואים התאוששות איטית של המשק אחרי שהוא נפתח בחזרה לשגרה. אנחנו צפינו מלכתחילה שיותר אנשים יחזרו לשוק העבודה אחרי שהמשק ייפתח. בסופו של דבר אנחנו ראינו שעד סוף מאי בערך 200 אלף אנשים חזרו לעבוד. עד היום אנחנו יודעים שכבר 340 אלף חזרו לעבוד. אז אתה אופטימי. כן, אנחנו אתה עובד ממשלה? אני עובד ממשלה. תשמע, כי אתה יודע, יש חוסר מיטם בין מה שאני קורא בתקשורת, או שאני מדבר גם עם אנשים, לבין מה שאתה אומר. אתה מצייר פה מצב של התפתחות איטית, שהמשק יחזור ויהיה בסדר, ואנשים אומרים לי, זה אפילו לא התחיל. עוד חודש, חודשיים, איתן אמר לי, זה לפני התוכנית לגבי תקציבי ממשלה. אבל עוד אנשים אמרו לי, הלוואות של הבנקים יסתיימו, הקצה של הדלק ייגמר, ואז אנחנו נהיה בברוך רציני. האם אתה לא קצת מרוצה מדי, יחסית למה שקורה? אז קודם כל, אני לא חושב שאני אופטימי מדי. אנחנו יודעים שאתמול עבר חוק המענקים שהממשלה העבירה. אנחנו צופים שבעקבות חוק המענקים, קצב הגידול של האנשים שחוזרים לעבודה יהיה גבוה יותר. אנחנו לא חושבים שהתמונה ורודה לגמרי. גם אנחנו בשירות העסוקה הערכנו שעד סוף אוגוסט, שהמשק יחזור לשגרה, פלוס מינוס בין 350 ל-400 אלף אנשים יישארו. היום ספציפית אנחנו בערך סביב 870 אלף מובטלים, שזה המון, אבל אנחנו שוב פעם... בוא נחזור למספר. 400 אלף שאמור להיות בסוף אוגוסט, שזה המספר המעניין יותר, כי גם אלה שנמצאים עכשיו עוד מקבלים חל"ת, אז מבחינה כלכלית, אולי מבחינה נפשית הבעיה שלהם. אבל נגיד בסוף אוגוסט נגמר החל"ת, נגמר בגדול כל הדברים. והם ימצאו את עצמם מובטלים. ימצאו את עצמם מובטלים וגם ללא אבטלה. מה זה, 10% אבטלה? נכון. 400 אלף. מה זה הולך, אנחנו עכשיו הולכים לחיות במשק עם 10% אבטלה? אז התחזיות גם שלנו, גם של בנק ישראל, גם של הכלכלן הראשי, מדברות על זה שהאחוז הזה ירד לכיוון ה-5-6% עד סוף 2021. כן, זה לא מצב אופטימלי. מה, לא, היית לא עובד את הפרצופים שלך. לא, אני אומר, 5-6% זה נראה לי אופטימי מדי, האמת היא. ויותר מזה, הבעיה היא ש-10%, מה הבעיה עם 10% בעיניי? זה לא 10% שמחולקים נכון על כל הגילאים, לא שהם אשמים. נכון, בזאת הצעות. הצעירים מובטלים. אנחנו כמו משתווים לאירופה שלפני הקורונה, האבטלה באירופה לפני הקורונה. זה נכון, כי המספרים באירופה היו מובילים. אז אתה צודק שהצעירים הם קצת יותר רצו לעבודה, ואנחנו גם מהדוח שלנו, אנחנו ראינו שהם קצת יותר חוזרים לעבודה, דווקא אנשים שהחזרה שלהם לעבודה היא איטית, זה דווקא אנשים מבוגרים יותר, בני ה-55 פלוס. כן, זה אומר שאנחנו כממשלה נצטרך לסייע להם יותר, גם בחיזוק כישורים, גם בהכשרות מקצועיות. ואנחנו מקווים להצליח. אופיר פינטו, סמנכ"ל המחקר והתכנון בשירות התעסוקה, תודה רבה לך. תודה רבה. נעמת לנו מאוד, ועכשיו אנחנו נעבור לסקייפ, לג'ואנה לנדאו, שהיא תדבר איתנו על בצל המשבר, 26 ארגונים פרו-ישראלים, זכו במה? במענק של פרס קרן בראשית, שזה פרס שנקרא נובל היהודי, שניתן כל שנה מיליון דולר ליהודי בעולם, שעושה למען היהדות ולמען האנושות, והפרס הזה בעצם נתרם כדרך מענקים לעמותות בתחום שמקבל הפרס מחליט שחשוב לו. כמה כסף בסך הכל קיבלו 26 העמותות האלה? הם לא מפרסמים את הכמות של כל עמותה קיבלה, אבל סך הכל זה מיליון דולר. סך הכל, אוקיי. את גם שייכת לאיזה עמותה?
כן, אני ייסדתי ואני המנכ"לית של עמותת וייב ישראל, שאחת, אנחנו קיבלנו את אחד המענקים. מה העמותה שלך עושה? אנחנו מתעסקים בשיפור התדמית של ישראל, בלגרום לצעירים ברחבי העולם, יהודים ולא יהודים, לראות את הצדדים האטרקטיביים, הרלוונטיים, שיש לישראל להציע, ואני חושבת שיש הרבה, ואנחנו לא מספרים מספיק את הסיפור הזה. את מקבלת עזרה מהמדינה? מסייעים לכם? אתם, זה הכל אתם. אנחנו עצמאים. את יודעת, אני לפעמים שואל את עצמי, ממשלת ישראל, מה היא עושה אם הכל פה מופרט? גם ההסברה שלנו מופרטת בעצם? זה מה שאת אומרת? יש הרבה מאוד עמותות, לא רק בישראל, כמובן גם בעולם היהודי, שדואגים להסברה של ישראל. כל אחד רואה את זה מהזווית שלו, וגם בתוך הממשלה יש הרבה אנשים שמסבירים את ישראל. לפעמים להיות עצמאים מהממשלה זה טוב, לפעמים זה פחות טוב. אנחנו עובדים בשיתוף מלא עם מי שרוצה לעבוד איתנו, ושמחים לעבוד, לדוגמה, עם בית הנשיא ומשרד התיירות מדי פעם אנחנו עובדים. ג'ואנה, לסיום, תגידי לי בכן ולא, האם צפוי בום של עלייה גם ממזרח אירופה וגם מאזור ארצות הברית, צפון אמריקה? אני חושבת שזה קשה כרגע לדעת, כולנו באי ודאות. בהחלט יש כמיהה להגיע לישראל. לציון. לטוב היהודים. ג'ואנה לנדאו, תודה רבה ושיהיה לך בהצלחה לכולכם, מה שאתם עושים. תודה רבה. ואנחנו עוברים בשידור ישיר וברצוף לצביקה קליין, שהוא כתב ענייני העולם היהודי במקור ראשון, כתב המצוין, צריך להגיד, טוב. ששם את ענייני העולם היהודי על המפה. בעיניי זה נושא מאוד חשוב, שאנחנו כמדינת ישראל לא עושים מספיק. אנחנו קיבלנו הרבה תמיד מהעולם היהודי, ואני חושב שמזמן כבר אנחנו יכולים גם להחזיר ולשנות את הגלגל, ולכן אני תמיד קורא את התורים שלך בשקיקה, כי זה מאוד מעניין. אז קודם כל, כל הכבוד לך, וכל הכבוד למקור ראשון שלקח את זה. אז אני אחזור לפה שוב ככה. אנחנו נשמח. אני פה פעם בשבוע. אנחנו נשמח. אבל אנחנו רוצים לדבר איתך דווקא על נושא פחות חיובי, וזה נושא האנטישמיות בעולם. כן. הקורונה שוב מרימה את ראשה המכוער של האנטישמיות. גם הקורונה וגם הסיפור של הבן גזעי, נקרא לזה בארצות הברית, שעבר לכל העולם. פלויד. כן, בעצם פלויד גרם לכך, של המון קונספירציות נגד יהודים. מסתבר שעל פי הקונספירציות, המוסד הישראלי אימן את השוטרים שרצחו אותו. אתה צורק עליה עכשיו. לא, אמיתי, זה לא... עכשיו, לא רק בארצות הברית יש קונספירציות כאלה, זה כבר הגיע לצרפת, בשבת האחרונה בצרפת. היו הפגנות אני ראיתי בחזה מזעזע, בצרפת קוראים קריאות. אני אומר לך את האמת, יכול להיות שאני עדיין רגיש. אני ראיתי את הקריאות בגנות היהודים. אני הייתי בהלם. א', זה לא חדש. 2020. זה לא חדש. צביקה, 2020. אבל זה לא חדש. זה קורה כל הזמן בצרפת ובאירופה במקומות אחרים. אין, זה לא חדש. ספציפית כרגע, אתה מדבר על הקורונה ועל ג'ורג' פלויד. אז זה נקודתי את העניין הזה, אבל זו המציאות בצרפת בטח, ויהודים לא יכולים להסתובב ברחובות עם כיפות, מזוהים כיהודים בצורה גאה. שוב, זה לא המצב בכל מדינה ברחבי העולם, אבל זה בצרפת. ואנחנו רואים המון המון מצבים שבהם, נגיד, מבריחים ספרי תורה מתוך בתי כנסת, כי הם חוששים שמה הפורעים שלחלקם יש דעות אנטישמיות, ייכנסו ויקחו את ספרי התורה. יש לי שאלה שתמיד חלמתי לשאול אותך, למרות שהיינו ביחד באוקספורד בשנה שעברה. ולא שאלת. ולא שאלתי. כי היינו עסוקים, היינו עסוקים. מה המקום בעיניך היום הכי מסקרן בעולם מבחינת היהדות? מבחינת התפתחות שלה, מבחינת איזה בשורה, מבחינת איזה משהו שקורה חדש. או שכולם נאבקים בגזענות, שוקלים לעלות לעלייה, יש מקום שקורה בו משהו מיוחד מעבר לזה? תראה, זה יישמע הכי בנאלי, אבל ארצות הברית היא מעניינת, כיוון שיש שם 6-7 מיליון יהודים. וכל כך הרבה סוגים של דרך להיות יהודי. סתם, למשל, אני אומר, יש חווה חקלאית שבה שומרים הכל לפי היהדות בקליפורניה, בברקלי, אוקיי? עם עברית ועם פסוקים ועם כל מיני דברים כאלה. הם יהודים. והם יהודים, והם מתפללים בטבע ועושים... ועכשיו עומדים את האדמה, ואתה, אתה יודע, אתה כאילו קשור לנושאים האלה, אבל שם. אתה צודק. אבל לא בישראל. נכון, זה מוזר. בדיוק. אני לא יכולתי מעולם לקנות בית או מקום אחר, כי אם אני הייתי צריך לנטוע עץ באדמה שלו ארץ ישראל, אמיתי, אני הייתי משתגע מזה. צביקה, אנשים... אני אשאל אותך שאלה, אנשים כמו ריקלין, בזים ליהדות התפוצות, לא? לא אתה אישית. לא, לא, לא. מה הכוונה? הם אומרים, מה אתם מתערבים לנו בכל ההתערבויות וכדומה? איתן, זה לא נכון, אל תגיד זה עליי. לא אתה, אנשים כמוך, לא אתה ברמה אישית. ואני אומר עוד פעם, השאלה עם הימין, שפעם הוא זה שחיבק הכי הרבה את היהדות התפוצות, הוא לא בעצם נטש גם על רקע דתי וגם... הימין חיבק בעיקר סביב הנושא של העלייה.
וסביב הנושא של גם של, של ברית המועצות לשעבר, וכל אנשים מגיל מסוים בציונות הדתית, הם כולם והיום, היו בברית והיום, המועצות בשליחות. לא, והיום לא השמאל מחבק את יהדות ארצות הברית? השמאל מחבק הרבה פעמים בגלל מניעים פוליטיים, כן? תסביר של... איזה חיבוק, אני, זה מפתיע אותי. בטח. לא, תסביר לי, תן לי. מה השמאל מחבק את... אם רוב יהודי העולם אינם אורתודוקסים, והם רובם לא ימנים לא, מבחינה נכון. פוליטית, לכן אתה יכול לבוא ולטעון, אם יהודי ארצות הברית הם רפורמים, צריך לבנות רחבה שוויונית בכותל, כן? זאת אומרת, בסופו של דבר... לא, אבל תן לי חיבוק, תן לי, תראה לי שאכפתיות של שמאל ישראלי במה שקורה עם יהדות ארצות הברית, במשך עשרות שנים, כל האנשים שהשתתפו בכנסים, שהיו, שעסקו בנושא, שעבדו בארגונים, שעסקו בנושא, היו בעיקר מהשמאל ומהציבור החילוני. אבל ארגון ג'יי סטריט, ארגון ג'יי סטריט, שהוא ארגון של יהדות השמאל בארצות הברית, מחובה, הוא... חשבתי שהוא אלטרנטיבה לאיפאק. כי האיפאק... האיפאק הימנית דווקא. נכון, ועכשיו השמאל הישראלי מחבק את הרפורמים ואת התנועות האלה, הוא גם בא לאיפאק, וברור שהשמאל הישראלי, רוב השמאל הישראלי, מתקבל ביותר בברכה אצל יהדות ארצות הברית מאשר אצל ישראל. האם אצל הרפורמים לסיום, צביקה, יש איזו מחשבה חדשה? בגלל שאנחנו רואים את הכליה שלהם, והם קלים, ואני אומר את זה בצער, אני חושב שיהודים צריכים בסוף, אני תמיד מקווה שהם יבואו לארץ ישראל וכו' וכו'. קליה זה כאילו הנישואי תערובת והתבוללות. אני לא המצאתי את המושג שואה שקטה, זה לא, כן, כן, זה כן. האם יש שם חשיבה חדשה לגבי טיב היהדות שלהם, לגבי הדרך שלהם? דווקא מעניין הוא שיש הרבה אלמנטים של חזרה למסורת, בקרב התנועה הרפורמית, כן, יש רבנים שמחזירים, זאת אומרת, כבר בשנים האחרונות, יותר עברית לתפילה, כן? יפה. כן, יותר לשמור... פחות עוגב, פחות כל מיני סמנים מוצרים. עוגב, אתה יודע, אני לא מכיר הרבה מקומות שזה באמת עוגב היום, בסדר? אבל נגיד, אבל כן. אבל בסוף, כלי נגינה, לא יפסיקו כלי נגינה, אבל כן, יש גם רבנים שאומרים, וואלה, אולי הלכנו רחוק מדי, והם לא בהכרח ההנהגה, אבל כן אומרים, בוא נעשה חושבים ובוא נחזור יותר למקורות, כי קצת... קצת אולי איבדנו את זה. ולסיום, אני שואל אותך את השאלה הזו אותה, גל עלייה. יש הערכות, נדמה לי שמעתי את בוז'י הרצוג. יש הערכות מטורפות. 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 כמה זה נכון? כמה זה נכון? העובדות הן שאנשים פותחים תיקי עלייה. בצרפת, אם דיברנו, יש 400% צמיחה של פתיחה של תיקי עלייה. בארצות הברית, 100% רק בחודש האחרון. זאת אומרת, כן יש התעניינות מאוד מאוד גדולה במדינות מסוימות, גם במזרח אירופה אגב. ושוב, האם הם באמת הגיעו בסוף? שאלה גדולה, אני, אבל בסוף... אני מותר לי לסתור אותך? כן. כי אנחנו מדברים על זה מדי פעם. אני חושב שהרבה, לא מעט פעמים יש פה איזה הייפ של עלייה, ואין עלייה עצמה. המחשבה הזאת היא שבגלל משהו קטן, אנשים יעזבו את ביתם ואת מסורתם, היא חוסר הבנה כמה הם נטויים. אתה צביקה מסמס לי פה משהו, אני אקריא לך מה צביקה סימס לי עכשיו בוואטסאפ. הוא כותב לי, תראה, שימון, הוא הציג אותי בהתחלה כמומחה בינלאומי, בתחילת השידור, ועכשיו הוא אומר, אני רוצה לסתור אותך. אני לא יודע מה לעשות איתך, רציתי להגיד, משהו אחר, שהוא מסכים עם אנשיל פפר, שמתווכח איתי בטוויטר כל הזמן מהארץ. חברים, זה דיון מרתק, הייתי נשאר שוב מרפין, תודה רבה לך. איתן זליג, הרי לך בסדר? תודה. מזל מזניים. אתה לא אמרת איזה מזל אתה בעצם, צביקה קליין. קשת, זה משנה? קשת. לאיתן זה משנה עם השטויות שלו של האסטרולוגיה. הוא נראה ברלם, בשקט. חברים, חברים, אחריי תהיה פה ליטל שמש המצוינת, הפעם היא מעבירה לכם את שידור החדשות המרכזי מניו דלהי. אתם לא מאמינים. משהו מיוחד, הפקה של ערוץ 20 עם אינדירה גנטי. ערב טוב, להתראות.